בוקר טוב לכל הילדים המתוקים, מה שלומכם? מקווה שכולם כבר אחרי תפילה ואכלו קצת ארוחת בוקר. היום אני עושה לכם סרטון, כי אני רוצה לדבר איתכם על חג שממש מתקרב אלינו עוד מעט, על ט"ו בשבט. ובט"ו בשבט אנחנו לומדים על האילנות. אילן, אתם יודעים מה זה? זה עץ, נכון? אנחנו נתחיל ללמוד על החלקים של העץ. מה יש בעץ, מה התפקיד של כל חלק בעץ, ולמה הוא תורם בשביל העץ. נכון? בדרך כלל שאנחנו בגן, אנחנו יוצאים ביחד לטיול, ואנחנו רואים ממש את העץ ואת כל החלקים שלו, ומסבירים ומדברים ומספרים ושרים. אז אני מזמינה אתכם לצאת איתי לבחוץ, טיול, לצאת איתי לבחוץ, וככה נראה את כל החלקים של העץ ומה התפקיד, ובסוף תקבלו גם משימה קצרה. בואו, תצטרפו אליי. אז בואו, אני ממש הולכת ביחד איתכם לעץ, אני אחפש עץ שתוכלו לראות בבירור, וככה נוכל לראות את החלקים שלו. הנה, ליד הבית יש לי עץ שנקרא עץ אקליפטוס. אתם יכולים לראות כאן את השורשים שלא בדיוק רואים אותה, הם נמצאים מתחת לאדמה. השורש של העץ, התפקיד שלו זה לספוג את המים ואת המזון מהקרקע. הוא סופג, הוא שותה ויונק את המים, ובעצם התפקיד של השורשים זה להעביר את הכל לגזע ולהזין את העץ. השורש שממש אנחנו לא רואים אותו, אבל הוא נעוץ עמוק באדמה, התפקיד שלו גם לייצב את העץ ולחבר אותו מהקרקע כדי שהוא לא יעקר. שהוא יהיה חזק ואיתן לכל מזג האוויר, לרוחות ולגשמים. עכשיו אנחנו ממשיכים ואתם יכולים לראות את הגזע של העץ האקליפטוס. הגזע זה החלק המרכזי שמחבר את נוף העץ. הוא חזק ויציב, שיוכל לשאת את הענפים, את העלים, את הפירות. הגזע הוא בעצם מקשר בין השורשים לכל הענפים של העץ. הוא מחבר אותם. הוא מוביל מים ומזון לכל החלקים של העץ מהקרקע. הגזע מסתעף לאט לאט לכיוונים שונים. אתם רואים? ואז יש לנו פה את הענפים. העלים נושאים את הפרחים לפירות של העץ. העלים בדרך כלל הם ירוקים. והתפקיד שלהם זה לייצר נשימה לעץ. ישנם עצים, בעזרת העלים בעצם העץ נושם. כמו שאנחנו נושמים, גם העץ נושם. העלים עוזרים לעץ לנשום. העלים הם בדרך כלל ירוקים, וישנם עצים שהעלים בשלכת הם נושרים, הם נקראים עצים נשירים. כמו לדוגמה עץ השקד ועץ התאנה. ויש עצים שהעלים שלהם ירוקים כל הזמן, הם נקראים ירוקי עד, כמו הזית והחרוב. בעלים מסוימים ובעצים מסוימים יש פרחים. הפרחים בדרך כלל צבעוניים, פה אנחנו לא כל כך רואים. פרחים בדרך כלל צבעוניים, תפקידם להפרות את העץ, לייצר זרע קטן. אתם יכולים לראות ממש פה דברים קטנים, שזה הנה הפירות של העץ. הפירות של האקליפטוס הם לא לאכילה, אבל עדיין יש להם פירות. הזרעים מתפתחים לפירות, והפירות מתפתחים בעצם מהפרחים, ובתוכם הם מכילים את הזרעים. וככה עץ חי. אתם יכולים לראות העץ הזה שאני מצלמת לכם, הוא ממש גבוה ויפה וירוק. תסתכלו עד איזה גובה הוא מגיע. וואו, עץ מקסים. אז אני עכשיו אתכם, ילדים יקרים, אני עכשיו מזמינה אתכם לצאת לגינה, או לצאת לעץ שאתם רואים ליד הבית שלכם, לנסות להקשיב לסרטון שהסברתי, לקחת דף וצבעים, לשבת ליד העץ ולנסות לצייר אותו. לצייר ולצבוע, לנסות למצוא את השורשים, את הגזע, את העלים, אם יש פירות. אתם מוזמנים לשלוח אליי. להתראות מתוקים, שיהיה לכולם יום טוב.